היום אני בחצי חינם ונכנסתי לחנות טבק, שם קניתי מוצר מדהים שנקרא אייקוס 3. המוצר הזה, הייחודיות שבו, שהוא מכשיר שהוא ניתן פעם ביום, צריך להתאים אותו, כרגע אני מתאים, הוא בתוך המתקן הזה, ואז השימוש בטבק הוא מאוד מעניין. אתה מעשן סיגריה רגילה, ככה היא נראית הקטנה הזאת, היא כמו סיגריה רגילה מבחינת הזמן בשאיפות, ואז העשן שאתה שואף אין לו ריח, אבל יש לזה טבק ויש לזה ניקוטין ויש לזה את הסיכונים של טבק וניקוטין מבחינת הסרטן. אבל הטבק פה הוציאו, לא שמו בתוכו 70% מהכימיקלים שיש בקופסת סיגריות רגילה, שזה אומר שאתה נמצא במצב הרבה יותר טוב. אז הנה אפשר להתרשם מהפרוספקט שבו רואים את כל השלבים. הנה השלבים, איך מנקים, וככה נראית הסיגריה, זאת אומרת המחזיק סיגריה למען הדיוק. אז פגשתי במוכר מדהים שמאוד מאוד מצא חן בעיניי, וגם נתתי למוכר את כרטיס הביקור שלי כדי שישלח לי וואטסאפ, ושלחתי לו את האתר שלי של שיש בו, זה אתר היחידי בעולם של קניון תלת מימד, דהיינו בכל מוצר שם מעלים מ-4 עד 70 תמונות, והאתר מייצר קובץ תלת מימד ממש מדהים. והצעתי למסור את זה לבעלים, הוא כמובן למסור את זה לבעלים, הוא גם רוצה להיפגש איתי ללא כל קשר, מצאתי חן בינם, זה בסדר. וכמו כן אמרתי לו שיש אפשרות שאני נותן את המערכת בעצם בחינם, הוא צריך הבעלים לשים את המערכת בדומיין אחר מהדומיין שלי, ואז הוא שם את כל החנויות שלו של הרשת ללא הגבלה בתוך הקניון הזה, וכל אחד יקנה מהעיר שבה נמצא הסניף שלו. אז זהו, שיהיה בהצלחה ושיהיה אישון כיפי אבל בריאותי יותר.